כשאנחנו אוכלים פרי, ויש לפנינו, תראו, אני אנסה להתקיל אתכם, זה מבחן, כמו שצמח צדק עשו לו מבחן, פעמיים עשו לצמח צדק מבחן, מה לברך על פירות. פעם אחת כשעשו לו מבחן, הוא אמר שהוא חידש שמה שחביב עליך זה קודם. פעם שנייה הוא חידש שכיוון שאתה תלוי בדעת בעל הבית, ובעל הבית לא נתן לך סכין, אז אתה, יש לך שלמים וחתוכים. אז הוא לקח את החתוך ואכל, וצריך לאכול את השלם. אז אמרו לו, למה? אז הוא אמר שמכיוון שאני על דעת בעל הבית, ובעל הבית לא נתן לי סכין, סימן שהוא לא רוצה שאני אוכל את השלם. אז זו סיבה שאני אכלתי את החתוך. כאילו שצריך לברך לכאורה על השלם. יש לנו שני מיני פירות. שניהם בורא פרי העץ, ושניהם שלמים, ושניהם לא משיבת המינים, ושניהם חביבים עליך באותה מידה. האם יש משהו שיגיד איזה מהם תברך קודם? עוד פעם, שני פירות עץ, שניהם חביבים, שניהם מינים שונים כמובן, ושלא משיבת המינים. האם יש את מה להקדים? תפוח עץ ואגס. אבוקדו ותפוז. האם יש את מה להקדים בברכה של בורא פרי עץ? כדי לענות על השאלה הזאת, הגמרא אומרת במסכת ברכות. מה יהיה כשיש לך לחמניה ויש לך חצי כיכר? חכמניה שלמה וחצי כיכר, חצי. על מה אתה מברך? מצד אחד, הלחמניה היא שלמה. מצד שני, בחצי כיכר יש לך שלוש לחמניות בגודל. אז הגדול קודם, או השלם גדל. אז מביאה הגמרא מחלוקת. רב אונה אומר, מה שתרצה אתה יכול לעשות. למה? כי ללחמניה יש את מעלת השלם. לחצי כיכר יש את מעלת הגודל. מה שתרצה אתה יכול לעשות. רבי יוחנן אומר, לא. צריך לקחת את השלם, מעלת השלם קודמת למעלת הגודל. זה מחלוקת לעניין לחם בגמרא. המורדכי שם בגמרא וגם גאות מימוניות, הם טוענים שכל זה נאמר כשיש לי חצי כיכר גדול ושלם קטן. אבל מה יהיה הדין כשיש לי שני שלמים? חלה שלמה ולחמניה שלמה. החלה היא גדולה והלחמניה היא קטנה. אבל זה ברור שהגמרא תגיד שהגדול יהיה קודם, תפרוס את הגדול. לכן יש אנשים שיש להם לחם משנה, אז הם צריכים, יש להם לחם משנה אחד ופיטה. הם פותחים לך את הפיטה כי בא להם. זה לא נכון. צריך לפתוח את החלה כי זה גדול. זהו, אתה נכנס לשאלות אחרות, מה יותר עונג שבת, זה אני מבין, אבל בוא נאמר כשהם שווים. האדמו"ר הזקן בסימן קס"ח מביא את זה להלכה, ששני גדול, שני שלמים הגדול קודם. עד כאן זה סוגיה שנאמרה בלחם, ככה זה מופיע בשולחן ערוך, לחם, ככה זה מופיע בגמרא, לחם. בא המהרש"ם רבי שלום שבדרון, אמר שם מברז'ן, היה פוסק גדול בדורות הקודמים, בזמנו של המשנה ברורה, והוא טוען שזה אותו דבר בפירות שלימים. כלומר, יש לך תפוח עץ, יש לך אגס, שניהם בורא פרי העץ, שניהם לא משיבת המינים, שניהם חביבים עליך באותה מידה, תסתכל מה גדול יותר. אם התפוח גדול יותר, תברך עליו. ואם האגס גדול יותר, תברך עליו. זה חידוש. יש לך... שניהם שלמים? שלמים. כמו בלחם. מה שנאמר בשולחן ערוך בקס"ח, הוא מביא את זה בחידושים שלו לסימן ר' י' א'. אותו דבר בלחם, אותו דבר בפירות, אותו דבר בירקות, אלא אם כן יש סיבה אחרת שגורמת להקדמה, כמו חביבות, כמו שלם וחצי, כמו שיבת המינים. אבל אם אין, הגודל קובע. עד כאן, פשוט.
ברוך אתה אדינו אלוהי מלך העולם שהכל כל נהיה בדברו. אמן. או שצריך גם להתחשב במה שהרב אמר בשיעור אחר. שכל יום אנשים יש להם... לא, אז זה חביבות, אז בסדר, אני מקבל את זה. חביבות, עכשיו חביב עליי זה, עכשיו חביב עליי זה, אני מבין. קמת על יום שבדיוק המטבע נפל על היחס שלו. לפי המצב רוח. עכשיו נשאלת השאלה, מה יהיה, אם החלטנו שזה הולך לפי גודל, מה יהיה כשיש לי תפוח עץ ויש לי אבוקדו? והאבוקדו גדול מהתפוח עץ, באמת דברים אמורים כשאתה מחשיב אותו עם הגרעין שלו. אבל אם אתה לא תחשיב אותו עם הגרעין, התפוח עץ יהיה גדול יותר. אבל זה נחשב כאילו, זה לא נחשב כחלק מהפרי. זה בדיוק השאלה. האם נחשיב את הגרעין גם בתוך העסק הזה של הגדול? לכאורה מצאנו... מפה, מה? כחלק אחד. טוב. אין, אתה למשל, אתה יכול לעשות אותו דבר עם אתרוג למשל, שיש לו כזאת קליפה ויחס ל... אבל באתרוג אוכלים את המאכל, את הקליפה. אוכלים. אוכלים את זה. אוכלים. את הבפנים אתה לא אוכל. נכון. מצאנו משנה במסכת אוקצין, פרק ב' משנה ב'. כל הגלעינים מתמאות ומתמאות. מתמאות ומתמאות. ולא מצטרפות. גלעינה של רוטב, אף על פי שיוצאה מצטרפת, של יבשה אינה מצטרפת. פירוש, מה אומרת המשנה? הגרעינים של כל הפירות, אם נטמע פרי, גם הם נטמעו. וכן, אם נגעה טומאה בגרעין, כשהוא מחובר לפרי, יש גרעינים שבולטים, החוצה, אם נגעה טומאה בגרעין, היא מתמאת גם את הפרי. זה הלכה אחת. אבל הן לא מצטרפות ביחד עם הפרי לשיעור ביצה, כדי לקבל טומאה צריך שיעור ביצה, כי הגרעינים דינם כמו יד לפרי, ו... הם לא נחשבים כשומר לפרי. הקליפה היא שומרת, אבל הגרעינים לא. ולכן, מה זה, למה זה יד לפרי? משום שהמפרשים הראשונים מסברים שכאשר אתה אוחז פרי ביד, אם הוא היה קטן, זה היה נמאח לך. מכיוון שיש בו גרעין בפנים, אז הוא שומר עליו, מחזיק אותו. שנייה, יש כאלה ויש כאלה. במה דברים אמורים? אם זה שר גרעינים, אבל אם זה גרעין של תמר לך, אפילו שהוא יוצא מן הפרי, הוא כן מצטרף לשיעור, מפני שהוא שומר את הפרי. הוא שומר את הפרי שלא ירכיב. אבל אם זה תמר יבש, שהגרעין שלו כבר לא שומר את הפרי, אז הוא לא מצטרף. אז הנה לנו הגדרה במשנה, שאם יש גרעין שהוא שומר את הפרי, אז הוא יצטרף. לפי זה, כיוון שהאבוקדו שומר לפחות קצת את הפרי, שלא ישחיר, שלא זה, זה הוא נותן משהו, אז הוא מצטרף. אז אם יש לי אבוקדו ויש לי תפוח, אני לוקח את את האבוקדו. אם הוא גדול יותר, ואני מצרף אליו גם את הגרעין. עכשיו, מצאנו דעה אחת שלכאורה מוסיפה לא רק גודל, אלא גם עם הגרעין אכיל. למשל, יש לך גרעינים של עגבניות, של מלפפונים, שהם אכילים. הגמרא אומרת בברכות שגרעינים חייבים באורלה. אם אתה אוכל את הגרעין, זה אורלה. אומר התוספות, מכאן שיש לברך על הגרעינים, בורא פרי העץ. אומר המגן אברהם, במה דברים אמורים? כשהגרעינים הם אכילים. אם הם אכילים, יש להם אורלה, ואם הם אכילים, יברך עליהם בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, תלוי מה יש, תלוי מה זה. הרשב"א לא סובר ככה, הרשב"א חולק על התוספות, אבל כמו שאמרתי, המגן אברהם פסק כמו תוספות. אז נמצא שיש לנו להכניס בחשבון ככה, גרעין ששומר את הפרי, או גרעין שנאכל, הוא מצטרף. גרעין שלא שומר או שלא נאכל, לא מצטרף, ואז הגודל של השני קובע. עכשיו לפי זה, תגיד לי אתה. כשיש לי, למשל, אפרסק, ויש לי תפוח עץ. אז האפרסק יש לו גרעין כזה גדול, אבל הוא לא שומר את הפרי.
והתפוח עץ, הגרעינים שלו לא נאכלים, אבל הם קטנים. אז על מה אני אצטרך לברך קודם? תלוי איזה תפוח, אבל בדרך כלל התפוח אני אצטרך לברך קודם. טכנית יותר גדול. כן, נכון. יש ויש, יש 500 סוגי תפוחים. גוונים שונים. ו-300 אגסים. כן, האגסים לא כל כך גדלים פה בארץ חזק. זאת אומרת, האקלים לא באמת תפור עליהם כמו שצריך. אז לפי זה, אנחנו פשטנו בעיה אחת. עכשיו אני שואל המשך. קליפה מצטרפת? כן, קליפה היא שומר. אז השומר כן מצטרף. היד לא מצטרפת, ככה משמע במשנה. אבל השומר כן מצטרף. עכשיו, מה יהיה הדין כשהיה לי שני תפוחים, אחד גדול ואחד קטן. ושמתי את עיני על הקטן, והתחלתי לברך, ברוך אתה השם, כבר אצלי ביד, ואני מברכתי עליו, ברוך אתה השם. ופתאום, רגע, אבל יש פה תפוח בצלחת, יש תפוח גדול יותר, צריך לברך על הגדול יותר, למדנו עכשיו. אז האם אני יכול להפסיק, ברוך אתה השם, למדי נחוקיך, לשים אותו, ולקחת את התפוח הגדול ולברך עליו עוד הפעם? למה לא? למה לא? מה זה לא המצוות פה? אם אני אמשיך... זה לא מעביר על המצוות, אבל כאילו התחלת בכוונה לברך, לא כקריאת פסוק בתהילים. בסדר, אבל זה מה שאתה עושה ב-18, כשאתה מתחיל, אפילו שאתה בא לברך את הברכה עצמה. אם אתה למשל רוצה... נכון, זה טעות, זה טעות. השאלה האם ההקדמה הזאת של הגדול יותר על הקטן... גם אתה מכוון, למשל, אתה רוצה לסיים את הברכה, אתה אוטומטית מסיים את הברכה, ואז נזכרת שאתה רוצה... אתה רוצה להוסיף עוד משהו, אוקיי. יפה, אז אתה יכול להגיד להמנה לחוקך ולחזור על זה. כן, תראו, אני אגיד לכם מאיפה התעוררתי. התעוררתי לזה שראיתי אחד מהפוסקים, אני חושב שזה אמצע השנה שלו עכשיו, היה פוסק אחד, הרב יוסף ליברמן בירושלים, שהוא בשאלות התשובות שלו הוא רוצה להגיד שיש עם זה איזושהי בעיה. אני לא הצלחתי כמוכם להבין מה הבעיה שאני אסיים למדי נחוקיך, אבל נראה לי שיש לי קצת ראיה לחזק שבטח נעשה ככה מכל שכן. תשמעו, תגידו לי אם אתם אוהבים את הראיה. להמשיך את הברכה ולאכול את הגדול זה בעיה? שבנתי על הקטן. לא, כי הוא היה לך בעיה, בטח. כן, בטח. להחליף לא, אבל... להחליף לא, לסיים בלמדי נחוקיך. יש לי קצת ראיה שכשאתה רוצה להיעדר, אנחנו מכבדים את זה, לא ראיה גמורה, אבל קצת ראיה. הגמרא אומרת במנחות ככה. שחטו בשבת קורבן, שחטו כבר, וזה היה בקורבן כחוש. אחר כך מצאו בהמה שמנה יותר. אומרת הגמרא, שוחטים את השמנה. שבת... אסור לשחוט. התירו בשביל קורבנות, אז התירו במיוחד לשחוט. יש עידור לקחת את השמנה יותר. התירו לך לשחוט פעם נוספת בשבת, לא לסיים פסוק בלמדי נחוקיך, לעשות שחיטה נוספת כדי שתהיה לך בהמה שמנה יותר. אז אם יתירו דבר כזה בשבת בשביל משובח יותר, לא יתירו לך להגיד למדי נחוקיך כדי לקחת את התפוח היותר גדול? אף על פי שיש מקום לחלק. מה לחלק? לקחת קורבן שמן זה גדר מגדרי הקורבן. אומרים לך, תיקח את האחי, הקריבה עונה לפחתך, תיקח את האחי יפה ואת האחי מכובד. אלא מה שאתה לא ידעת שיש לך הכי מכובד. אבל כשאתה מדבר למשל על תפוח, זה אותה ברכה בורא פרי העץ על תפוח קטן, אותה ברכה על תפוח גדול. אין גדר שאתה, אם אתה רוצה לברך ברכת בורא פרי העץ, לך תחפש תפוח גדול. אין כזה גדר. אם יש לפניי קטן וגדול, אז תברך על הגדול. מה שאין כן, בקורבן יש עליך מצווה, לך תחפש שהקורבן, היו מביאים אילי נוויות, היו מביאים אילי מואב, היו מביאים ממקומות מכובדים את הקורבן, כמו שנפסק להלכה. למה? כי זה גדר מגדרי הקורבן. אז אני יכול לבוא ולהגיד, שמה הקלו.
תשחוט עוד הפעם, כי זה גדר מגדרי הקורבן. מה שאין כן כאן בתפוח, זה לא גדר מגדרי הברכה, שהברכה יכולה להמר רק על תפוח גדול. זה לא נכון. אבל מצד שני, אם אנחנו באמת לא מוצאים סיבה למה לא לסיים למדני חוקיך, לא רואים בזה שום איסור, אז באמת למה לא להיעדר? למה לא לעשות? אז מסקנת הדברים, פרי חביב קודם, פרי שיבת המינים קודם, יש לי תמר וזיתים, מה קודם? מבחן פתע. תגיד את התשובה, תמר זיתים, מה קודם? לא? מה? זית. זית. למה זית? זית שמן, דבר, מה שאתה קורא לארץ. לא, זה בהתחלה ולא. לא, הדבש, שמה בהתחלה, זה חיטה, שעורה, גפן, תאנה, רימון, זה שמן, אז זה נשמה. ענבים ותמרים. ענבים. ענבים. למה? לא, חיטה, שעורה, גפן הוא שלישי, ואילו הוא שני לארץ והוא שלישי לארץ. זה שמן, זה הולך ביחד, ודבש. אז התמרים קודמים. אוקיי, אז שבעת המינים קודם. ואם היה לי פרי גדול שאינו חביב וכולו וכולו, מצטרף הגרעין שלו אם הוא שומר עליו, באבוקדו מצאתי שהוא שומר, באחרים אני לא יודע. המשנה אומרת, תמר לך. זה הדוגמה שהמשנה נותנת, שהגרעין שלו נותן לו משהו. תמר לך זה משהו... תמר צהוב כזה, כן. כתום של ראש השנה? של ראש השנה, אשתי, כל אחד עם הראש השנה שלו. לא, מה שבדרך כלל מוכרים לפני ראש השנה. כן, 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 כן. אבל הגרעין שלו לא נמצא בחוץ, הוא עטוף. הוא נכון, הוא בפנים, כן. אז איך, למה הוא נחשב באמת שומר? אני משער מפני שהוא עוזר לו לא להתרכב. אני חושב שלזה היא מתכוונת, זה מה שאני בדקתי. אולי לזה מתכוונת המשנה. זה דבר מבחינת התמרים, הם כאילו, אותו, זה שמחוסה לזה מחוסה. זה יבש, וזה לא. תמר טרי, אם אתה תוציא ממנו את הגרעין, הוא יתרכב מהר. ואילו התמר היבש, תוציא ממנו את הגרעין, אותו דבר. זה לא הוסיף לו כלום, הוא רק נמצא בפנים, לא נותן כלום. זה ההבדל, זה ההבדל. ואם זה היה נאכל, אז בוודאי שזה מצטרף, וגם יברכו עליו בורא פרי העץ. ושלם וחתוך, תמיד אתה צריך את השלם, אפילו שהחתוך גדול יותר מן השלם. ואם אין סכין, ואתה על דעת בעל הבית, אז זה סימן שבעל הבית לא רצה שתאכל את השלם, כי הוא לא נתן לך סכין. ואם אתה לא על דעת בעל הבית? אז על דעת עצמך, לך תביא סכין. ואם אין סכין? אם אין סכין, אז תאכל בלי סכין. תאכל בלי סכין. זה לא כך גרענות. עוד רגע אני אספר לכם משהו. ורק אני אסכם את העניין. ומי שהתחיל לשני פירות, אחד גדול, אחד קטן שהיו לפניו, והוא התחיל לברך, יש מקום להגיד שהוא יכול לסיים למדני חוקיך, ולקחת את הגדול ולברך עליו. אוקיי?